בוקר טוב, good morning, כאן גד לוי גולן, והבוקר נדבר שוב על סטרס ואיך המדיקל צ'יגונג יכול לסייע לנו לשחרר עומס מנטלי ולמצוא איזון מחשבתי, נפשי, פיזיולוגי. כולם לכבות בבקשה את המיקרופונים שלכם, כדי שתהיו במיוט, אז אני גם יכול לשים מיוט אול, יש לנו קבוצה מאוד יפה הבוקר, כל הכבוד לכל המשכימים והמשכימות, אלי, צ'רלי, יערה, רינה, איבט, מי שכחתי כאן, לא מראה לי את כולם, אופרה, וכל מי שנמצא ושכחתי להזכיר את שמו, אז בוקר טוב, והנה אנחנו. מתחילים. Let's begin. לשחרר עומס מנטלי. ישראל של חודש מאי 2023 חווה סטרס, יש לנו קצת חוסר ודאות, בגלל המצב הביטחוני, בגלל אקטואליה כזו או אחרת, המדיקל צ'יגונג מצא לפני אלפי שנים את הפתרונות לנקות סטרס מתוך הגוף, להחזיר את האיזון והשלווה לנפש, לשחרר מתח ועומס מנטלי. כן, בואו נתחיל. Deep inhalation, breathe in. Long exhale, cha. שאיפה עמוקה. So the introduction in English. Hi, I'm Gad Levi Golan, founder of Life in Motion. And today we're going to look at how the medical Qigong and wisdom of thousands of years have found solutions, healthy solutions to release stress, to release worries, and to bring us to a stable state of mind, peaceful state of mind, balanced mentally and physically. There's a whole chapter about it in my new book, להאיר את המאסטר שבך, Awaken the Master Within. And let's release. שא, שא, שא. נשחרר בטן גב, בו זמנית, תפיחה, בריאה, גם על הבטן, גם על הגב, בו זמנית, גב תחתון, בטן תחתונה. האזור הזה נקרא דנטיין, spinning wheel. מרכז הכובד שלנו. צ'ה, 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 פם פם, צ'ה, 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 צ'ה. צ'ופ די אייר, לחתוך את האוויר. צ'ופ, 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 פם פם, צ'ופ, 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 להביט ביד העולה. פא, שא, פא. sha pa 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 לא רוצים סחרחורת. So one foot forward, back foot 45 degrees. אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, שתיים, שא במהלך האימון אתם תשמעו אותי מוציא כל מיני קולות. לקולות האלה יש מטרה. הסינים בתרגום לאנגלית קוראים לזה voice guides the intention. הקול מוביל את הכוונה. ולכן כשאני משמיע שא או צ'א, לא רק שהכוונה שלי מתאחדת עם התנועה, עם זרימת הצ'י, אלא של השא ולה, שתיהן הברות, ההברה, לא עיצור, לא סגור, אלא פתוח, ה-צ'ה-שה, כולן הברות שמסלקות את
הפחמן דו חמצני מהריאות נותנות לנו, מאפשרות לנו מקום בתוך הריאות לשאוף אוויר נקי בכמות גבוהה יותר, large capacity, להגיע לנפח ריאות גדול יותר עם חמצן ולא עם פחמן דו חמצני שיושב בתחתית הריאות ולא מאפשר לספק לגוף יותר חמצן לכל תא ותא בגוף. אז איך אנחנו עושים זאת? תבחרו אתם ה, שע או צ'ע. ה, שאיפה עמוקה ולפנות את הריאות. ה, roll back, שאיפה, הרפיה. במילה הרפיה יש לנו שלוש עברות של ה, ה, פה ויה. תאמרו את המילה הזאת עם פה פתוח, הרפיה. זה גם סיגנל מנטלי למוח, להרפות. להרפות זה לרפות, זה לרפא ולהירגע. נוחז כדור מעל ברך אחת, נהפוך את הכתבים ונהיה מעל הברך השנייה. בו זמנית נניח את התודעה שלנו בעמוד השדרה ונבחין כיצד הוא מסתובב לו. חוט השדרה, עמוד השדרה, מסתובב. מה קורה כשכל חוליות עמוד השדרה מסתובבות יחד? החיבורים שלהם עם כלוב הצלעות מקבלים אנרגיה, מספקים אנרגיה. אנחנו משביחים את המערכת. נגדיל את הכדור. לאסוף צ'י. Gathering צ'י. צלילה צ'ה בהוצאת אוויר, צ'ה, שאיפה עמוקה, צ'ה, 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 גם צד שני, צ'ה, צ'ה, צ'ה. ידי פרפר מרפרפות את אותה תנועה שעשינו עם ידי פרפר. אנחנו מפנים סטרס על ידי הזרמה של חמצן ודם אל כפות הידיים, שעה, שעה, ואל הרגל הקדמית, שעה, מהרגל האחורית, שעה, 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 צד שני, שעה, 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 אגרוף קפוץ, כמו לסחוט את הלימון ולזרוק, להשליך, צ'ה, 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 עם צעד, צ'ה, צ'ה,
cha cha ha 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 צד שני sha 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 וקצת יותר מהר 14 מפרקים ביד עכשיו מקבלים המון חמצן ודם cha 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 pam pam cha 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 pam pam cha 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 אנחנו בעצם מדליקים את זרמי האנרגיה ביד, מניעים אליה המון אנרגיה, ואז נוכל לשכוח מכפות הידיים ופשוט לחוש, פשוט להיות. שימו לב, אני כן פותח וכן סוגר, אבל קצת יותר מהר, לא רואים את זה. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. ואם עסקנו בי"ד מפרקים בכל יד, 14 מפרקים, לכן קוראים לה יד, אנחנו עובדים עם שורש כף היד. 1 2 1 2 1 pom pom 1 2 1 2 1 2 1 ונהפוך כיוון. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. בדרך כלל אנחנו מחממים מפרקי קרסול, ברך, מותן, כתף ומגיעים לידיים. היום אנחנו מתחילים מלמעלה למטה. אז למעלה אני אוחז כדור ואני עובד עם שרירי הצוואר שלי, אני מביט בכף היד, מביט 90 מעלות ומחזיר. יד שנייה, קדימה, קשר עין יד, קשב וריכוז, אני בונה מיקוד בין קשב לעין ויד, מיידד אותם, befriend them, זה קשר חברי בין עצב לשריר, הם מתיידדות, מתיידדים, המערכות של עין ויד. אני יודע שאני כעת מאוזן. שאיפה עמוקה. לסמן את מרכז הגוף שלכם. לסמן אותו בתוך התודעה. לחוש כיצד הוא מתכווץ בירידה, הוא מתארך בעלייה. G sinking down, spirit rise. יופי. כתפיים לאוזניים. נטפל בה. המרכז שאוגר אליו סטרס, שכמות, הכתפיים, אנחנו רוצים כתפיים לאוזניים, נעלה על קצות האצבעות וצ'ה, עם ברכיים כפופות, צ'ה, נרגיש את מסת כוח המשיכה, לוקחת את הגוף שלנו למטה, צ'ה, feel the mass of your body, צ'ה, with gravitational force, צ'ה, ונקפיץ כנגדו. פם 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 פם. עובדים עם כוח המשיכה כנגדו ואיתו, ואנחנו מקבלים את ניעור השלד. לנער, לנער את השלד, לנער. שאיפה עמוקה, הרפיה, ריפוי והרפיה, הרפיה וריפוי, צ'ה, צ'ה. בואו נראה שהסאונד דולק.
תמשיכו, תמשיכו במרכז כאן, עוד כאלו, שאיפה בעלייה, נשיפה בירידה, אני רואה שהסאונד 1, 2, 3, כן, מראה לנו שעובד, ואם אני כבר כאן, אז נברך לבוקר טוב את מי שהצטרף, היי חנן, היי אבישי וכל האחרים. יופי, מדליקים מצלמות תחון, ואז אני יכול לראות שאתם עושים כהלכה. אם אין לי מצלמות, אני לא יודע אם יש תקלה טכנית, אם אתם עדיין רואים אותי, מבצעים את התרגיל כהלכתו, אז חשוב להדליק מצלמות, זה האינדיקציה שלי, וכיף לראות אתכם. ידי ענן. להחזיר את שלוות הנפש, למצוא איזון מחשבתי, לפנות ולסלק את הסטרס. להתנקות מחששות ודאגות, מחרדות ופחדים. הם מאוד הרסניים למערכות פנימיות שלנו. גוזלות מאיתנו את שלוות הנפש. לא ניתן להם. הקלאודנס מביא אותנו למחוז חפצנו. זרימה בשלווה. זרימה רגועה. תחילו לעבוד עם כפות הרגליים ותחושו כיצד משקל הגוף עובר מרגל אל רגל. מכף רגל אחת לכף רגל שנייה. יש זרימה של משקל הגוף. להתייחד עם הזרימה. אתם מייצרים תדר. תדר של אנרגיה פנימית. אני קורא לו תדר המאסטר. אבל כתבתי עליו ספר. על התדר. תדר המאסטר הפנימי שלכם. כן, זה לא מצחיק. זה כשהתודעה שלכם כולה נתונה. First the outside, then the inside. ראשית לידיים ולמסלולים האנרגטיים שהידיים מייצרות, ואז למה שקורה בתוך הגוף, הזרימה הפנימית, משקל הגוף והנשימה. אני שואף ומסלק. שואף, אוויר נקי, צלול, שואף את האור ונושף את החושך. ולפני שנרד למטה אל המותניים, אנחנו מחממים את מפרקי הכתפיים עם אריה משחק עם כדור. קוטב צפוני מאחרי האוזן להשאיר. תנו רגע לשרירים הבנציליים להיפתח פה. תחושו. תחושו. פתיחה של השרירים הבנציליים מאפשרים לריאות נפח גבוה יותר. תשאירו את היד רגע אחד. תנו לשרירים להיפתח גם בגב, גם בחזה. ולגלגל. אחת ושתיים. אחת ושתיים. כמו אופניי. 1, 2, 1, 2, 1, 2. אם אתם רוצים את הפול מונטי, את התוצאה המושלמת, תביטו, תביטו ביד העולה. תביטו ברגע שהיא מגיחה פה למטה, תביטו בה עד שהיא נעלמת מעבר לגבה. תביטו ביד שלמטה, עולה ונעלמת. עולה ונעלמת. אל תביטו בי ולא במסך כרגע למשך חצי דקה, רק ביד העולה שלכם. ואם תעשו דקה שלמה, בכלל תרגישו את הזרמים של השובלים האנרגטיים שהתנועה מייצרת. של הזרועות והמרפקים והידיים זורמים פנימה לתוך הגוף. 1, 2, 1, 2, 1, 2. תרגישו את זה בכפות הרגליים, את הזרמים, את הצ'י פלו. עד שתיתנו לכפות הרגליים את המושכות, את הקונטרול, ואז מה יקרה? בואו רגע נראה מה קורה.
עזבו רגע את הידיים, תסתכלו אליי, אני דוחף את האדמה פה, דוחף פה, ומייצר פה קשת מאחריי, עם עצם הזנב, קשת על הקרקע, ועם זה אני עובד. אוקיי? אז מההתחלה, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. וגרסה מתקדמת יותר של התנועה, הגרסה המתקדמת, זה לנעול ברכיים כפופות, לנעול את המותניים ומטה, אין תנועה, להכניס את עצם הזנב פנימה, לשבת, לשבת טוב, ולעשות את התנועה לאט יותר, כאשר אין תזוזה של מפרקי הירך, אין תנועה שם. כל התנועה מתנקזת לכלוב הצלעות, להביט ביד העולה, ולהרגיש את הצלעות בגב. מתי אנחנו מתייחסים לצלעות בגב? השרירים הבין צלעיים שם, זה לא רק שרירים, יש לנו שם גם עצבוב, העצבים, שבתוך בין הצלעות. אז אנחנו מאירים את כל כלוב הצלעות, הוא נפתח ונסגר, נכון? צד אחד, תביטו בי רגע, צד אחד שלמעלה, יד למעלה, נפתח כלוב הצלעות, הצד הזה כמו אקורדיון נסגר, שהן מתחלפות, פה פתוח ופה סגור. So, open and close your body. בלי להניע את מפרקי הירך. פריז, 1, 2, 1, 2, יופי של זרימה, של אנרגיה, לתוך כלוב הצלעות, הנהנים, the beneficiaries, הם כל הדיירים של כלוב הצלעות. מי גר שם? הלב, הריאות, התחול, התחול למטה, סליחה. הלב, הריאות, הלב והריאות, שני אלה, קודם כל. זה משפיע גם על הכבד, גם על הכבד, הוא מקבל פה יופי של עיסוי, וגם הכליות. התחול קצת יותר למטה, נחזור אליו. טוב, עשינו כתפיים, אנחנו יורדים אל מפרקי הירך, אל החגורה שנקראת הדנטיין. אנחנו בוחשים עם עצם הזנב, וכאן יש לנו את התחול שמקבל את יסוד האדמה. יסוד האדמה, התחול קשור לאדמה. הלב לאש. הכליות למים, הריאות למתכת, והכבד לעץ. חמשת היסודות מה-traditional Chinese medicine. אנחנו מניעים את כולם. אז כעת אנחנו עם התחול, סיבובים לצד שני, סיבובים גדולים, גדולים עם עצם הזנב, טווח תנועה גדול, אתם רוצים להגיע רחוק עם הפופיק, ואחורה, רחוק לאחור. עם עצם הזנב, כן, סיבובי ענק, סיבובי ענק גם לצד שני, שלושה סיבובים גדולים, ואז גרסה בית. גם כאן, גרסה בית, אנחנו נועלים את הקודקוד, את אותה נקודות שער אנרגטי שבא מאין סוף, נועלים אותו, הוא לא יזוז, ועושים תנועות קטנות עם עצם הזנב סביב מרכז הגוף. לא להזיז את הראש, זה לא זה מה שעשינו קודם, זה להניע את השרירים הזעירים ברצפת האגן, סביב שלפוחית השתן, בטן תחתונה, איברי הרבייה, גב תחתון, אל 4, אל 5 ומטה. עמוד השדרה, חוט השדרה, כל בתנועה, אנחנו ב-awakening. awakening, התנועה הזאת שאנחנו מגבילים בה את הראש מלנוע, כל הגבלה כזאת היא לא טבעית לנו, ולכן היא מאמצת את המוח לפתח סינפסות, לפתח קשרים, connections, בין התנועה הזעירה, במסלול האנרגטי שלה, לרוויה של חמצן ודם שמגיע לשם. צד שני, we're sending blood and oxygen to the lower abdomen, to the center of gravity, to the largest chi reservoir in the body. שע,
אז עשינו מותניים, נהדר. יש עוד דרכים ככה לפתוח את מפרקי הירך, נדחף את הים, נדחף את הים, נדחוף את הים, שבת. עכשיו יש לנו קשת יפה בין הרגליים, להרגיש אותה, יש לה רפור, יש לה קשר עם הגרביטציה, תרגיל הגל מראה לנו איך אנחנו גולשים דרך רצפת האגן, לגלוש. ומה אמרנו, מפנה את הריאות, השא, אז יש לנו פה גלישה, שאיפה עמוקה, גלישה, שאיפה, גלישה. תאמרו את המילה גלישה ותחושו את הגלישה. גלישה. שאיפה עמוקה. גלישה. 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 יופי, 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 יופי. הגלישה הזאת יכולה להתבטא גם בגלישה של מעבר ממקום אחד על כדור הארץ למקום אחר. גלישה, גלישה, קטנה, גלישה. וואו, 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 וואו. איזה כיף של חופשיות, חופש תנועתי. איזה ערך יש לו. בואו נמשיך למפרקי הברכיים. ברכיים כפופות מעט, אני גולש אליהן, ומסובב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חזרנו למפרקי הירך, אה? הם מבקשים עכשיו לעבוד ביחד עם הברכיים. כעת זה תחושה אחרת שגם הברכיים באקשן, הם כבר עם הנוזל הסינוביאלי, וגם עצם הזנב. אנחנו נרד עכשיו למטה אל הקרסוליים. אנקלס, רגל ריקה ממשקל, והקרסול מסתובב סביב קצות האצבעות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. לשבת. רגל ריקה ממשקל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. ותוספת שבאה מאוקינאווה, מתרגילים של שיטה שנקראת ווי צ'ירו, איך הם מחברים את הקרסול אל המותן, ככה שיהיה קונקשן, קו ישיר, well, one, two, one, two, one, two, one, two. חד, שתיים, חד, שתיים, חד, שתיים, חד, שתיים. תרגישו את זה פה בתוך המפרק. One, two, one, two. Connection between ankles and hip joints. והתנועה הנגדית.
היא להרים את הקרסול. אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים. One, two, one, two, one, two, one, two. זאת אומנות לחימה יפנית, הווי צ'ירו. יש בה את המילה צ'י. ווי צ'י זה הצ'י המגן. מדובר פה גם אצלנו שאנחנו מפתחים איזשהו צ'י מגן סביב הגוף, יכולת תנועתית, שהגוף יהיה חסין, הגוף יהיה עם מערכת חיסון טובה, וערוך לכל תרחיש, כמו שאומרים. Our body and mind are ready. They are balanced. Mentally balanced, physically balanced. How do we know? We challenge our balance. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, לשבת, לעלות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. ליישר את הרגל. לרדת. ליישר. לרדת. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. אני בונה קונקשנס בין הרגל שנמצאת על הקרקע לכף הרגל הזאת, כלומר כדי לדחוף כאן אני צריך את הרגל הזאת דוחפת את הקרקע. אני אתן דוגמה, יש לנו פה כיסא די כבד, די כבד. אם אני רוצה, אני לא רוצה לבעוט בו חלילה, אני מאוד אוהב אותו, אני אפילו אוריד את הנעל כדי לא ללכלך אותו, אבל כן אני רוצה שהמהות של הדחיפה מכאן לא תבוא מכוח השרירים ברגל, אלא מזה שאני פה דוחף את הקרקע פה למטה. הבנתם? הקונקשן בא מהאדמה, הוא בא מה, קודם כל הכוונה, הוא בא מהכוונה, שולח עוד סיגנל מהקרקע, אני דוחף פה את הקרקע, כדי ליישר. אני בונה קונקשנס. Balance is confidence. איך אנחנו יודעים שיש קשר עמוק בין שיווי משקל לבין ביטחון עצמי? איך? Well, אנחנו יודעים שאדם שחלילה נופל, שובר רגל, או שכבר לא יכול ללכת ישר וצריך את המקל, הוא מאבד חלק גדול מהביטחון עצמי שלו. תבוא רוח קלה ותפיל אותו. ואתם לא צריכים כעת לא מקל, ולא מסעד, ולא את הגב של הכיסא כדי לעלות ולהיות כאן על רגל אחת. ולהרגיש על רגל אחת שאתם בבלנס. התרגיל הזה של White crane spread wings מאפשר לנו להיות על רגל אחת בלי החשש פה שניפול. הרגל אפילו נוגעת בקרקע קלות, אבל אנחנו בונים את הביטחון העצמי בשיווי המשקל. איזון מחשבתי, איזון פיזיולוגי, זרימה עם פתיחה, opening and closing, עם expand, הרחבה של כלוב הצלעות עם שאיפה עמוקה, וכיווץ.
ריקון של הרגל הקדמית, empty your front foot, ומילוי האחורית, תרגישו כאן את הבלנס על הרגל הזאת, שהרגל הזאת פה ריקה, יכולה לעלות, יכולה להתיישר, יכולה להוציא פשו, ככה ללמטה, פשו, short power, צ'ה, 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 מאוד בריא, אתם משחררים סטרס, גם משרי הרגליים, צ'ה, צ'ה, חומצה לקטית, צ'ה, שמתווספת בשרירים, צ'ה, מפזרים אותה, צ'ה, צ'ה, נקפיץ עקבים, נרגיש משוחררים, חופשיים, לנוע, בואו ננוע בתנועת השחרור הראשונית שלנו, ראשונית, כי גם ילדים בגן יכולים לעשות אותה, והיא נורא כיפית ומשחררת. איך אני מסתובב מכאן לצד שני בלי ליצור טוויסט בברכיים? איך אני שומר על הברכיים? עושה roll back, אוחז בכדור, עקב רגל ציר, pivot your heel joint and spread. roll back, pivot, turn around, spread. roll back. And spread. והנה בא כאן רקיעה. White crane spread wings. חמש פעמים לכל צד. אחת. אחת. שתיים. שתיים. Three, four, five. Chop, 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 pump, pump, chop, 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 salad katsuts. One, two. נכון, זאת חרב כאן. One balance, equanimity. Equanimity באנגלית, שוויון נפש, השתוות הנפש. תחושו את האנרגיה בין הידיים לאוזניים. אפשר לקרב קצת. תקשיבו לאנרגיה. תקשיבו להדהוד. של הלב בתוך כפות הידיים. מחזור הדם. צ'י פלואו. תדר המאסטר הפנימי. נפתח. לסגור, לפתוח, סטרנום קדימה, פתח הזה פתוח, ונסגר. סגור, לפתוח, ונסגר. Cha.
סגור, מרכז האנרגיה שלנו סגורים, לפתוח. נשקע, נחזור. Open your heart, פתיחת הלב. שאיפה עמוקה. הרפיה. Open your heart. Expand your rib cage. And release and let go. שאיפה עמוקה. שחרור, הרפיה. נעיר את הדרקון בגב תחתון. חושו את סיבוב עמוד השדרה, כל כולו מעצם הזנב ועד לקודקוד. Internalize the feeling. Open your sensory areas in your brain to sense, not to think, sensing. Your sensory system. Your tailbone is turning. You're awakening the dragon within. Shoot! To infinity above. Down to infinity below. Shoot! Paragliding. I hope that all of you, just like me, found peace of mind, tranquility, equanimity. Pulling wings on the bamboo. מקווה שגם אתם, כולכם, כולכן, מצאתם את שלוות הנפש, את האיזון המחשבתי, את המרגוע, את הרפוי ואת הריפוי, שהמדיקל צ'יגונג יודע לתת לנו, כדי לסלק את הסטרס, לחבות את מערכת הסטרס, ולהדליק את מערכת האושר. צ'ה. צ'ה. ידיים צפות אל פני המים. מישהו כאן מהר לעבודה ועזב, וזה בדיוק לא הזמן לעזוב, כיוון שעכשיו בקול דאון נכנסים לגלי אלפא, אחרי זה לקחים את השלווה הזאת איתנו לכל היום, את האופוריה של לאחר אימון, ולכן לשקוע, לא לעזוב עד הסוף, אנחנו עם ידיים צפות אל פני המים. בוץ פנימי שוקע, let the inner mud sink down, look at your magic pond. Tranquil water reflects the heavens perfectly, and then the ripple, גלי אדווה סוחפים, שאיפה עמוקה. הרפיה. לצוף אל פני המים. Float back to water level. Let the inner mud sink down. Let the chi sink down. Watch the ripple carries your arms with a deep inhalation. Letting go. One more time. Push the ground with your feet and feel the floating. Become heavy and feel gravity within. Watch the ripple, feel the ripple. לחוש את גלי אדווה, שאיפה עמוקה.
לחוש את ההדהוד של הלב בכפות הידיים, את הדופק, את השלווה הפנימית, מבעבעת, מבעבעת. Together, let's wake up the soul with exhale, contract, deep inhalation, open with gratitude. נפתח בהכרת תודה. עוד אחד כזה. הכרת תודה על כל הטוב, על מה שיש ועל מה שאין. ניפתח באהבת חסד טהורה, pure loving kindness and pure compassion. ולפני הנמסטה, היום אני הופך את הסדר, תנועת הניצחון, because you're all inner winners, ומכאן ידיים ביחד. ונמסטה בעברית שלום עושה, תודה, תודה, תודה. יס! כל הכבוד שהייתם פה, ואנא מכם לא לשכוח, אם אתם נכנסים ליוטיוב, להירשם, אנחנו כמעט עם 1,000, אנחנו ב-918 חברים, עוד שנגיע ל-1,000, היוטיוב יתחיל להתייחס אלינו. אז אני כבר 12 שנה עובד על הערוץ הזה, תנו פוש, תעשו סאבסקרייב, נתקדם בחיים. תודה, תודה לכם, יום מקסים לכולם. ננתק את המערכות, איך שתוכלו גם אתם להגיב. יש לי 2 דקות, אם יש שאלות, בקשות, טענות, מענות.